רובוטים שבונים בתים, בשר שגדל במעבדה, הטכנולוגיה מהעתיד כבר כאן. ובכנס של עמותת לתת אומרים שהיא לא רק מגניבה, אלא גם יכולה לסייע במאבק בעוני. אז הנה שלושה פיתוחים טכנולוגיים חדשניים מהכנס שנותנים מענה לשלוש בעיות. בעיה מספר אחת. מנה יומית של חלבונים נחוצה לכולנו, אך היא נעדרת מהתפריט של מיליוני אנשים בעולם מסיבות כלכליות. והפתרון, מלבד תזונה מהצומח, בשר שגדל במעבדה. הסטארט-אפ שלנו מחפש לייצר בשר בדרך ייצור שונה, זאת אומרת, אנחנו לא מחפשים לייצר איזשהו תחליף צמחי, אלא לייצר את אותו מוצר בשרי בדיוק, רק בדרך אחרת. ככה זה עובד. לוקחים כמה תאים בודדים מתרנגולת, מבלי לפגוע לה, ובמעבדה משכפלים אותם עד ליצירת רקמת בשר זהה ואף נקייה יותר מזו שהייתם קונים בסופר. כן, בשר אמיתי בלי בזבוז אנרגיה, פליטת גזים רעילים, פגיעה בחיות או בכדור הארץ. ובנוסף לכל מסתבר שהוא גם יסייע במאבק באי ביטחון תזונתי. ב-2013 לייצר המבורגר כזה עלה כ$300,000, אבל ב-2017 לייצר המבורגר כזה עולה כ$11, והמחירים רק ממשיכים לרדת, בעוד שהמחירים של בשר קונבנציונלי ממשיכים לעלות. זאת אומרת, אנחנו צופים שבהחלט בעתיד הקרוב אנחנו נראה מוצרים של בשר נקי, שיהיו הרבה יותר זולים והרבה יותר כלכליים, ויאפשרו גם למשפחות שמתקשות כלכלית להכיל את בני הבית בתזונה בשרית נאותה. בעיה מספר 2. 1.6 מיליארד אנשים ברחבי העולם גרים בבתים שאינם ראויים למגורי אדם. והפתרון? למעלה רואים פה רובוט מדפסת תלת מימד. המכונה הזאת מדפיסה מבנה של 100 מטר מרובע ב-8 שעות. למטה, דחפור בלי נהג. חומרים חדשים שהם קשים כמו פלדה, קלים כמו נוצה. זה אמיתי. זו לא הדמיה. בטון שיודע להחלים בכוחות עצמו. כלומר, גם אם בנינו עם לקויים, לפחות שהבניין יתקן את עצמו. בסקייליין רובוטיקס טוענים שכבר מאות שנים לא היה חידוש בתחום הבנייה. אנו משתמשים באותם חומרים ובאותן שיטות מיושנות. פריצת הדרך בתחום, לטענתם, תהיה לייתר את המעורבות האנושית ולהחליפה ברובוטים. עד שלא נגיע למקום מתועס, אנחנו לא נמנע את הליקויים ולא נצליח להפחית את עלויות הבנייה. אז בעתיד המאוד קרוב, אני מקווה, מחשבים יתכננו ומכונות יבנו והבינה המלאכותית תפקח ותוודא שלנו יש מקום הולם לגור. חשוב לזכור שפיתוח כזה יפגע בעובדים שיאבדו את עבודתם לטובת הרובוטים. אבל ירון אומר, אני לא חושב שבני אדם צריכים לעשות עבודות מסוכנות, בטח שבטח כשיש מכונות שיכולות לעשות את זה עבורם. בעיה מספר 3. פליטים ומאגרי עבודה נוהגים לשלוח כסף למשפחות שהותירו מאחור, אבל בדרך נלקחות מהן עמלות תיווך גבוהות. והפתרון? רשת כלכלית חדשה. אנחנו נראה עשרות אפליקציות שיכנסו לנו לתוך הכיס וישנו לנו את ההתנהגות הצרכנית ויביאו אותנו למקום פיננסי חזק יותר. היום לבנקים יש מונופול על הרשת הכלכלית העולמית. כל העברה כספית נעשית דרכם והיא כרוכה בדמי תיווך גבוהים. ב-Rewire מפתחים אפליקציה שתשנה את זה ותאפשר לנו לבצע העברות כספיות בלי תיווך הבנקים. על הביטקוין שמעתם? מצוין, בואו נשים אותו בצד רגע ונדבר על הטכנולוגיה שמשמישה את הביטקוין, הבלוקצ'יין. ההבדל בין בלוקצ'יין לבין הבנקים המרכזיים, שמצד שמאל אנחנו רואים מערכת ריכוזית. כל אישור עובר דרך מישהו אחד, בין אם זה כולנו כלקוחות דרך בנק אחד, או כל הבנקים מול הבנק המרכזי. ומצד ימין, רשת מבוזרת. כל אחד מהחברים בה יכול לעשות אינטראקציות אחד עם השני. המשמעות, פחות מתווכים בדרך. וכשיש פחות מתווכים בדרך, העלויות יורדות. הטכנולוגיה הזאת קיימת כבר בקניה ובאוגנדה. שם שני אנשים יכולים לשלוח ולקבל כסף דרך הטלפון הנייד ישירות זה אל זה, בלי מעורבות הבנקים. אז מה אתם אומרים? יש סיכוי שהטכנולוגיה הזאת תפחית את העוני? מה שבטוח הוא שכל עוד ואנחנו חיים במציאות קפיטליסטית, שמאפשרת לאחוז אחד מהאנשים לרכז בידם את רוב ההון, גם טכנולוגיה מתקדמת תתקשה להוביל לשינוי. נגיד שהיינו רוצים שהעסקה הקבלנית וקניוני עזריאלי תיפסק. בעצם בגלל שיש את אלמנט המתווך בין העובד למעביד, קל מאוד לגזור קופון. מאפשר הרבה מאוד פרצות שמאפשרות לו לא לשלם תשלומי מחלה, תשלומי פיטורין, לקזז על ימי חופשות, שעות. הרבה פעמים עובדי קבלן מספרים לנו שקיזזו להם שעות
ובגלל שגם הרבה עובדי קבלן לא יודעים עברית לדוגמה, אז קשה להם לבדוק את זה בצ'ק. העסקה הקבלנית שתעסק הנצנית של פגיעה בעובדים, אין יחס שעובד מעביד, לא עובד, אין ותק, הוא כאילו כמו חפץ. שפשרת האנושית הרעיון זה לדרוש מדן העזרני בכבודו בעצמו שתתייחס אלינו כתוך בני אדם, כתוך עובדים. זה בעצם מאבק שנמשך כבר כ-5 שנים. נשלח לדנה עזריאלי מכתב שנענה בתשובה מאוד חסרת כל כאילו טיעונים בתוכה, מין זריקת אחריות. היה עוד ניסיונות פגישות וישיבה, כלום לא יצא לפועל. למעשה הגענו למקום שזה השיא של המאבק שלנו, זה נוגע לאלפי אזרחי מדינת ישראל. טוב, תוריים טובים לכולם, ותודה יובל שהזמנתם אותי. אני שמח להיות כאן בפורום הזה, אני לא פעם ראשונה במפגש של הפורום, אבל אולי פעם ראשונה כן מדבר. אני רוצה לומר איזושהי הקדמה שיש בה איזשהו ממד של הסתייגות שחשוב לי לומר לפני שאני אומר את הדברים שלי. אני הוזמנתי ואני אשמח לדבר איתכם על דרכים שבהם אני חושב שאפשר לעבוד באופן אפקטיבי מול גורמי שלטון בשביל לקדם סוגיות שקשורות לקידום שלום. חלק מהסוגיות קשורות לדברים שאת דיברת עליהם, שאני מסכים ממש עם הדברים שאמרת, וחלק מהדברים אפילו דברים יותר מרחיקי לכת שקשורים לבניית תשתית של שתי מדינות לקראת מצב שבו תהיה מדינה פלסטינית ברת קיימה. אני בא ממקום שיש לי של עבודה אינטנסיבית מול משרדי ממשלה, וגם בהקשר של הסכסוך היהודי ערבי, אבל בתוך הסכסוך היהודי ערבי הפנימי שבין האזרחים היהודים לאזרחים הערבים ובין הממשלה לאזרחים הערבים, ואני לא בא ממקום של ניסיון בעבודה מול משרדי הממשלה בנושאים שקשורים לסכסוך הישראלי פלסטיני הרחב. זו הסתייגות שחשוב לי לומר אותה לפני שאני אומר לכם, למרות זאת, איך אני חושב שכן גם בסכסוך הרחב אפשר להשפיע באמצעות כלים של עבודה מול משרדי ממשלה. ומה שאני בעצם הולך לטעון, שבאמצעות עבודת אדבוקציה ועבודת סינגור מול פקידות ממשלתית / מטפש, אפשר לקדם באופן שהוא לא ישיר, אבל גם לא מבוטל, מציאות של, או בסיס לקראת מציאות של שלום ישראלי פלסטיני. אני כמובן לא חושב שאפשר דרך הפקידים להשפיע על הממשלה לסיים את הכיבוש, אני לא חושב ככה, אבל אני כן חושב שאפשר לקדם נושאים של פיתוח כלכלי חברתי בשטחים ובעזה, ואולי אפילו באופן משמעותי. עכשיו, אני יודע שבמסגרת המאבק לסיום הכיבוש ולהסכם שלום, אז לצורת עבודה כזאת גם יכולה להיות מחירים, ואני גם מציין אותם, אבל אני חושב שהתועלת שהמאבק הזה הוא אפשרי, ושהתועלות יהיו גדולות מהמחירים. אני לא יודע כמה ארגונים פה שנמצאים כאן, אני שמעתי הרבה ארגונים שעוסקים בתחום החינוך ושכנוע הציבור בתוך ישראל, וזה אני בוודאי מסכים שהכלים שדיברת עליהם הם כלים שבאמצעותם אפשר להשפיע על תקציבים, זאת אומרת למשל 5 מיליון שקל שאת אמרת, זה כל כך נכון. אם הארגונים היו עובדים על זה באופן אינטנסיבי, זה היה 50 מיליון שקל. זה ברור, זה ברור, וגם מה שסיפרת על הסמנכ"ל משרד החינוך וזה, זה, טוב, ברור שזה נכון, אבל יש כוחות כאלה בתוך המערכת ואפשר להשפיע. אבל אני רוצה לטעון את זה גם לגבי סוגיות שקשורות לפיתוח כלכלי חברתי בתוך השטחים הכבושים ובעזה. עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד, אני יודע שזה קצת נתון שנוי במחלוקת, למה בכלל כדאי לקדם פיתוח כלכלי וחברתי בשטחים ובעזה? אני חושב שאנחנו, מכיוון שכולנו פה רוצים שבסופו של דבר יסתיים הכיבוש, אז אנחנו לא יודעים איך הוא יסתיים, זה יהיה הלוואי בהסכם שלום, אולי בנסיגה חד צדדית, אולי איזה כוח חיצוני יכריע את ישראל לסיים את הכיבוש, אבל אם אחד הדברים האלה יקרה, ויש לי העדפה מאיזה, שכמובן שזה יהיה דרך הסכם שלום, אז אולי בסופו של דבר תקום מדינה פלסטינית בשטחים. ואני חושב שאנחנו נמצאים בנקודת זמן שבגלל המצב הפוליטי, שהוא מצב פוליטי כל כך קשה וממשלה שכל כך מתנגדת לעניין של סיום הכיבוש, שאחד הדרכים האפקטיביות שכן אפשר לעשות עכשיו זה לעבוד לשיפור המצב הכלכלי חברתי בשטחים, ואני חושב שכדאי לעשות את זה מכמה סיבות. אחד, כי זה בונה את התשתית של המדינה שבדרך, התשתיות האלה ממש ממש חיוניות, ואני חושב שמההיסטוריה שלנו אפשר ללמוד את זה, שהתשתיות שנבנו פה במדינה שבדרך לפני 48 היה להם חשיבות מכרעת
ביכולת של המדינה לעמוד בפני האתגרים שלה בעשור הראשון. ואם תקום מדינה פלסטינית, ואנחנו רבים מאיתנו רוצים שהיא תקום, אז צריך שהיא גם תצליח, לא רק שהיא תקום, שהיא גם תצליח, ולכן חיוני לבנות את התשתיות האלה עכשיו. והדבר השני ולא פחות חשוב, התהליכים האלה, אם הם יקרו, זאת אומרת אם יש שם מצב תשתיות יותר טוב ומצב חינוכי יותר טוב וגם תשתיות שלטוניות יותר טובות, אוקיי, זה תהליכים שהם בונים אמון, הם גם בונים אמון בצד הישראלי, כי אחד הדברים שכל הזמן הימין מוכר לנו שאין עם מי לעשות פרטנר, בגלל הרבה מאוד סיבות אין עם מי לעשות פרטנר, גם כי הם רק רוצים להרוג אותנו וגם כי הם רק נגדנו והם רוצים לזרוק אותנו לים וזה, אבל גם כי הם לא מסוגלים לנהל את עצמם, זאת אומרת יש המון נרטיבים שהימין מושקע מאוד בלספר לנו למה אי אפשר לעשות שלום עם הפלסטינים, ולפחות חלק מהנרטיבים האלה, שאנשים האלה לא מסוגלים לנהל את עצמם, ואם יהיה מדינה זה תהיה חמאסטן. אבל אם תהיה מציאות בתקופה שעד סיום הכיבוש, אוקיי, שאנחנו לא יודעים אם תהיה קצרה או ארוכה, ולצערנו גם יכולה להיות ארוכה, שהמציאות בשטחים ובעזה תהיה מציאות שתראה מאוד לא כמו חמאסטן, זה יכול להגדיל את האמון אצל ישראלים שיש פרטנר בצד השני. אוקיי? לפני כמה שבועות היה כתבה בערוץ 10 על מה שקורה בקסבה בשכם, לא יודע אם ראיתם, כתבה כאילו מאוד חיובית, שמאוד נעים שם, ויש מלא תיירות, ויש מלא, מאוד נעים שם, וכלכלה וזה וזה, זאת אומרת, מי שרואה את זה ישראלי, זה נראה מקום שלא נורא שהוא יהיה השכן שלך, אוקיי? בניגוד לכל מיני תדמיות אחרות, שחלק מהפרשנים מענייני ערבים מנסים לייצר לנו. עכשיו, דיברת על האמון בצד הישראלי, אבל גם יש חשיבות לאמון בצד הפלסטיני, כי גם בקרב החברה הפלסטינית בשטחים, יש היום מצב של בחלקים גדולים שלה, אני לא מומחה בזה, אבל אני ככה, לפני שהתכוננתי להרצאה עם אנשים שכן מומחים, יש חוסר אמון מאוד מאוד גדול כלפי מוסדות השלטון הפלסטינים עצמם, בתוך החברה הפלסטינית, וזה כמובן פוגע מאוד ביכולת שלהם גם להיאבק נגד הכיבוש, וגם באמונה שלהם שבכלל יש למה לסיים את הכיבוש, אם מי ששם מאמין שהשלטון שלו הוא כזה, אני במיוחד שמח שאת מעניינת, מי שמאמין שם שהשלטון שלו הוא כזה מושחת ולא טוב לו, הוא לא ירצה להיאבק שהשלטון הזה יקבל יותר כוח. גם זה כלפי הפוליטיקאים ופחות כלפי הדרג המקצועי במשרדי הממשלה של הרשות, ששם יש אנשי מקצוע ויש משרדי ממשלה שפועלים. אוקיי, אני אתה מומחה פי 100 ממני, אז אני חושב שהתוספת שלך היא חשובה, גרשון. אז האמונה של הפלסטינים בעצמם, ביכולת של השלטון שלהם להתנהל כמו שצריך ולייצר מצב חברתי כלכלי טוב היא גם חשובה, וגם כמובן זה גם מקדם זכויות אדם, וזה גם חשוב לי להגיד, זאת אומרת אם יש שם יותר... אולי גם בו נובע לא רק מהשחיתות, אולי גם אני בתור פלסטיני, בתור בן אדם פשוט ברחוב גם, שאני לא רואה בסמכות או ברבנות של הרשות הפלסטינית שהיא מהגנת עליי בתור אזרח שלה, או היא יכולה לעשות לי דבר. כאילו אני יודע, היא מחכה שמישהו יתמוך בה שתשלם לי את הגרושים שהיא רוצה לשלם לסוף החודש. אז כאילו לא נתנו להם עד עכשיו הזדמנות שיוכיחו אם הם יודעים, זה לגבי הימין, אם הם יודעים לנהל את עצמם או לא לנהל עצמם. כאילו אין להם את האופציה, אין להם את המרחב, כן, להוכיח את זה או לא. אני כמובן מסכים איתך, ואני חושב שאתה במובן מסוים מחזק את הטענה שלי. אני כמובן חושב שלכיבוש, לשלטונות הכיבוש יש אחריות מאוד גדולה לכל מה שקורה שם, כולל כמובן לחוסר יכולת של הרשות הפלסטינית בהיבטים רבים לתפקד ולספק שירותים, אבל אני עדיין חושב שזה חשוב ושיש משמעות לחיזוק האמון של הפלסטינים בשלטון העצמי. והדבר הרביעי, שזה גם מקדם זכויות אדם, זאת אומרת התחנת חשמל שדיברו עליה מקודם תחבר אנשים לחשמל, וזה חלק מזכויות האדם שלהם, זכויות תנועה, זכויות פרנסה, שירות רפואי ועוד. עכשיו אני יודע שלמהלכים כאלה, שאני תכף עוד כמה דקות אטען שבשביל להשיג אותם צריך לעבוד באופן אינטנסיבי מול משרדי הממשלה, יש מחירים, ואולי שתי המחירים הגדולים, זה אחד זה לעשות לגיטימציה לכובש, אם אתה נפגש באופן קבוע עם משרדי ממשלת ישראל, ובטח עם המתפ"ש, עם המרכז תיאום לפעילות בשטחים שאחראי על התשתיות האזרחיות, יש פה לגיטימציה לכובש, וזה גם הופך את הכיבוש לקצת יותר נוח, כי אם הכיבוש באמת יהיה במצב, שהמצב החברתי-כלכלי יהיה יותר טוב, אולי אפילו באופן משמעותי, אז הכיבוש הוא קצת יותר נוח. אני חושב שיש פה מחירים, אבל אני חושב שהתועלות של המהלך הזה שהצבעתי עליהם מקודם, הן עולות על המחירים. עכשיו אני אגיד שגם בתוך ישראל, וזה בסוגיה שאני כן עוסק בה, יש גם את הוויכוח הזה, או איזו ורסיה אחרת של הוויכוח הזה, לגבי העניין של הפיתוח החברתי-כלכלי. שבישראל זה לא האם נכון לבטח פיתוח, אני אומר,
במחנה שתומך בשוויון ובשותפות עם האזרחים הערבים, או סליחה, אני אגיד בשוויון, שותפות זה כבר מחנה יותר קצר, במחנה היהודי-ערבי שתומך בשוויון ושותפות עם האזרחים הערבים, אז בוודאי, בוודאי בצד הערבי לא תמצאו אנשים שמתנגדים למאבק לשוויון, אוקיי? שיגידו לא נכון לדרוש מהממשלה שוויון ולפעול מול הממשלה שוויון. אבל כן יש ויכוח מה יותר חשוב, ואתם תשמעו, והמחלוקות הפוליטיות בין חד"ש לבל"ד מאוד מעודדות את זה, האם המהלכים לפיתוח כלכלי הם מהלכים חשובים, מה שחשוב זה המאבק הלאומי. יש ויכוח גם בישראל, ובעניין הזה אני רוצה לצטט את תאופיק זייד, שאמר שגם בתקופתו הוא היה ראש עיריית נצרת ומזכ"ל ומנהיג וחבר כנסת ומנהיג חד"ש במשך הרבה מאוד שנים, הוא גם זה שעשה את הברית הפוליטית עם רבין, והוא היה, הוא עמד בראש מפלגת חד"ש בזמן שחד"ש תמכה בממשלת רבין, מ-93 עד היא תמכה 95, הוא באמצע נהרג בתאונת דרכים, אבל הוא אמר שכל אקדמאי ערבי זה עוד ארון למסמר הקבורה של הציונות. זו הייתה התשובה שלו לאנשים היותר רדיקליים בחברה הערבית, שאמרו תפסיקו לעבוד עם הממשלה על פיתוח ועל כלכלה ועל אקדמיזציה, תעבדו על הפליטים ועל זכות השיבה ועל פירוק ההגמוניה הציונות. עכשיו אני גם מי שמכיר אותי לא ממש באג'נדה של פירוק, של פירוק הציונות, אבל אני חושב שהמשפט שלו הוא משפט מאוד מאוד חשוב. ואני רוצה להגיד בפרפרז על מה שהוא אמר, שאני חושב שכל אקדמאי פלסטיני זה עוד ארון, עוד מסמר לארון הקבורה של הכיבוש, ואני חושב שזה לפחות הגישה שאני מנסה להגיד כאן. עכשיו כמובן שאסור שהדרישה הזאת תבוא עם הוויתור על הזכויות הלאומיות. אם יש פה איזשהו דיל, אוקיי, אנחנו נספק תחנת חשמל בשטחים, או נאפשר לעוד כמה סטודנטים להגיע לאוניברסיטאות ברמאללה או בתל אביב, ותמורת זה מי שמבקש את הבקשה הזאת לא ייאבק על סיום הכיבוש, זה כמובן דיל גרוע מאוד, שמאוד לא כדאי ללכת לכיוון הזה, אוקיי? אבל אם זה לא בא עם הדיל הזה, עם הדרישה, עם הדרישות לפיתוח חברתי כלכלי, לא באות עם ויתור על הדרישות הלאומיות והפוליטיות לסיום הכיבוש, אני חושב שזה כיוון, כן. שזה כן כיוון שכדאי להתקדם. עכשיו השאלה מה אפשר לעשות? אני עכשיו רוצה קצת להתקדם לזה. אני חושב שבגדול צריך לייצר לחץ מהארגונים בשביל לקדם פיתוח חברתי כלכלי בשטחים בכמה רבדים. אחד זה תשתיות מכל הסוגים, מים, חשמל, ביוב, מחשוב וכולי. פיתוח תשתיות שלטוניות מתפקדות, זה גם דבר שהוא מאוד חשוב. כל הנושא של תעסוקה, אזורי תעסוקה, כל הסיפור של משטר ההיתרים, עברו החלטות ממשלה בשנתיים האחרונות שקשורות להיתרי תעסוקה בישראל, דברים כאלה, זה דברים שמייצרים פיתוח כלכלי, אם הם מצליחים, פיתוח ענפי כלכלה שונים, פיתוח עירוני בר קיימא, המתפ"ש הרי גם אחראי להבנתי על סוגיות התכנון בשטח C, פיתוח ההון האנושי ברשות הפלסטינית, בשטחים ובעזה, אלה דברים שאם הם קורים, הם מחזקים מאוד את החברה מבחינה חברתית כלכלית, ולתפיסתי, גם מבחינה פוליטית, כי חברה שהיא יותר חזקה חברתית וכלכלית, יכולה להיאבק יותר פוליטית על הזכויות שלה. עכשיו השאלה היא, למה בכלל אפשר להצליח בזה מול שלטון כזה, שיש לו אג'נדה מאוד, של רובו יש אג'נדה שמאוד מאוד מתנגדת לסיום הכיבוש, למה בכלל אפשר להצליח מול השלטון הנוכחי לקדם סוגיות כאלה? אז אני חושב שיש יש כמה סיבות שיש יסוד להניח שזה יצליח, וגם יש כמה דברים בשטח שכבר אנשים, חלק מהאנשים שיושבים פה עושים דברים כאלה. קודם כל למדינה יש אינטרס מסוים שזה יקרה. אנחנו שומעים את זה מפוליטיקאים גם בצד הימני של המפה הפוליטית, גם בשיחות פומביות וגם בשיחות סגורות. האינטרס שלה מגיע ממקום מנוגד לחלוטין, זה חלק מפרדיגמת שימור הסכסוך שחיליק דיבר עליה, ורצון שלהם להראות, אוקיי, שאם הסכסוך ואם הכיבוש לא יגבה הרבה מחירים ויהיה יותר נורמלי, אז נוכל להחזיק אותו לעד ולהחזיק את נחלת האבות לעד. זה אינטרס שהוא לחלוטין מנוגד לאינטרס שלנו, אבל האינטרס הזה הוא קיים, אוקיי? והאינטרס הזה יכול לדחוף מהלכים שהם משמעותיים. בתחום שאני עוסק בו, למדינה זיהתה בחמש שנים האחרונות באופן מאוד מהותי את האינטרס לשלב את האזרחים הערבים בכלכלה, וזה דרבן אותה להשקעות מאוד מאוד משמעותיות בחברה הערבית, אוקיי? לא ממקום של שוויון ושותפות, והשקעות גדולות, אוקיי? מדבר על מיליארדים. בחינוך לחיים משותפים היא לא שמה כסף, כי שם הממשלה לא רוצה ללכת לצערנו, אבל בתשתיות שיובילו אנשים למקומות העבודה בחיפה ובתל אביב ובבאר שבע, השקיעו ממש מיליארדים, וזה עושה שינוי מאוד משמעותי בשטח. אז אחד, אני חושב שיש אינטרס שהמצב החברתי-כלכלי בשטחים לא יהיה כזה גרוע, מתוך האינטרס שלהם שהוא שונה מהאינטרס שלנו. ודבר שני, שיש פקידים, ואני ככה שוחחתי בימים האחרונים עם אנשים שבקשר עם כל מיני אנשים, יש פקידים במשרדי הממשלה, וחלקם פקידים שהם ברמות בחירות לא נמוכות, שרוצים לקדם דברים מהסוג הזה. זאת אומרת, יש עם מי לעבוד,
וכנראה אגף תקציבים, אחד היעדים, אחד המקומות שאפשר לעבוד מולו, אגף תקציבים עבר מהפכה אידיאולוגית בעשר שנים האחרונות, גם בוודאי בנושא של הזכויות של האזרחים הערבים, זה הם הפכו ממש, הם שינו את אורם, אבל גם הנושאים החברתיים כלכליים, ויכול להיות שגם יש שם שינוי בתחום של המצב של הפלסטינים. יש, אוקיי, גרשון, אתה באמת מומחה ממני, ואני שמח לשמוע את זה ממך. וגם אני רוצה להגיד שבכלל מהניסיון שלנו בעבודה, יש הטרוגניות מאוד מאוד גדולה אצל הפקידים. בגלל שבישראל הפקידות לא מתחלפת כמו בוושינגטון, שעשרות אלפי אנשים מתחלפים שיש חילופי שלטון, אמנם הימין עושה מאמצים מאוד גדולים ומוצלחים להיכנס לשירות הממשלתי, עדיין השירות הממשלתי הוא מאוד מאוד מגוון, וההטרוגניות הזאת היא משחקת לטובתנו. ומי שמסוגל לזהות את השחקנים בתוך השירות הממשלתי, שהם לטובת העניין, יכול להתקדם מאוד. כשאנחנו התחלנו לעבוד על תחום תחבורה ציבורית ביישובים הערבים, גילינו שאחת הפקידות הכי בכירות במשרד התחבורה, עכשיו זה מידע פומבי, היא חברת מועצה בעיריית תל אביב מטעם סיעת עיר לכולנו של דוב חנין. אז אתם מנחשים שלשכנע אותה על זכויות לערבים ותחבורה ציבורית, זה לא דבר שהיה נורא מסובך. והיא פקידה בכירה במשרד התחבורה, ממש. היו דברים מאוד טובים שקרו בגלל העמדות האלה שלו. אז הדבר הרביעי שאני רוצה להגיד, זה שיש גם החלטות ממשלה שאפשר לעבוד עימם. בשנים האחרונות התקבלו כמה החלטות ממשלה שקשורות לנושאים שדיברנו עליהם, החלטה 1-2-3 ב-2016, ועוד החלטה 2-1-7-4, אני מקווה, מישהו שיושב פה בקהל מכיר נגיד את המספרים האלה? טוב, אז אולי I rest my case. אז זה החלטות ממשלה שמדברות על נושאים של פיתוח כלכלי חברתי בשטחים, החלטה אחת לגבי תעסוקת עובדים פלסטינים, 1-2-3-6 ממרץ 2016 ו-2-1-7-4 מדצמבר 2016. החלטה האחרונה היא עוסקת בשינוי סדרי היתרים והאישור של יותר פלסטינים להיכנס לעבוד בישראל. החלטות ממשלה מהסוג הזה, אוקיי, החלטות ממשלה שאפשר לעבוד איתם. החלקים הגדולים, סליחה, החלקים הלא טובים בהם צריך לנסות לגרום שלא ייושמו, החלקים הטובים צריך לעבוד שכן ייושמו, זה הרבה דבר שאפשר לעבוד איתו. זהו, אז בעצם מניתי פה ארבעה סיבות שאני חושב שאפשר להצליח בגללם. גם כי למדינה יש אינטרס שיהיה פיתוח חברתי כלכלי, למרות שהוא שונה משלנו. גם כי יש שם, יש פקידים במשרדי הממשלה היום שרוצים לקדם דברים כאלה. גם כי יש הטרוגניות בקרב הפקידים, וגם כי יש החלטות ממשלה כבר שאפשר לעבוד איתם, ובוודאי לדחוף אחרות. אם כמה יתקבלו, אפשר לדחוף אחרות. עכשיו, איך עושים את זה? אני אדבר על זה בסדנה בחלק השני של היום. אני אגיד עכשיו ממש, ממש בדקה, ואני אסיים את הדברים שלי עכשיו. עושים את זה, יש השיטה של עבודות סינגור מול משרדי ממשלה, שאני חושב שהיא גם נכונה לעבודה מול המתפש. זה לא משהו שהוא, זה לא rocket science, זה דברים שארגוני חברה אזרחית בעולם וגם בישראל עושים אותם, בעבודה שיטתית של מחקרי מדיניות, הצגת מדיניות ופגישות סינגור עם פקידים, אפשר להוביל לשינויים במדיניות ואפילו לפעמים לשינויים המשמעותיים, ובסדנה בצהריים אנחנו נדבר בעיקר על זה. בשנת 2006 הדו לי בית ולאחוי בית בנפס اليوم. بيت كامل بيت كامل يرد ينهدم قدامك كان عندهم راس السنه العبريه اجي الساعه 6 الصبح وقلت له هاي الهديه اللي تعطينا اياها يوم راس العيد انا احمد غوان مال رئيس مجلس الجفتلك الاصل البدوي من بير السبع بنعاني كثير من مشاكل الجفتلك بسبب الاحتلال وهدم البيوت وشغلات كثيره يعني فيها فيش عندنا خدمات فيش عندنا مي فيش عندنا كهرباء انت كل عمرك تشتغل هون انت قاعد تشتغل كل الوقت هون بالزراعه او في الجفتك يعني رواتب ضئيله جدا مش هالرواتب اللي يعني تقدر تعيش منها وتبني بيت فانت بتحوش انت واولادك وانت تتفرج مش قادر تسوي ولا شيء كل تحويشه عمرك بتروح قدامك ولا انت قاعد وانت مش مسوي غلط يعني لا انت تقول مثلا ساكن برا التنظيم او كذا طب بقول له وين التنظيم وين الحدود اقول له اعمل رخصه بسوي رخصه بس مش انك تيجي تهدم البيت بجيش وجرافات كذا كانك فايت على حرب يعني انت لما واحد يجي يهد بيتك شو وهو اللي حاكمك هو اللي ظالمك عندك احساس قهر احساس ذل يعني انت لو تمسك يمكن لو تمسكه وتقدر تاكله بتاكله لانه بيهدم بيتك بشرد اولادك في الشارع طبعا تاثير نفسي سلبي على الاولاد يقول لك انه واحد اسرائيلي او واحد يهودي يجي يهد البيت تبعنا ليش يهدوا شو مسوين احنا تقريبا كل سنه في 200 او 300 بيوت هدم غير المنشات الزراعيه وغير البركشات تبعت الحيوانات يعني كانه انت قاعد سياسه ترحيل هاي
طريقة محترمة جدا. يعني أنت إحنا بنهدك مشان ترحل تزعل وترحل تروح دورك بلد ثانية. المستوطنات اللي جنبنا عندنا مستوطنة مسوى وبكعوت وأرقامان كلهم مرتبين وعندهم تنظيم وعندهم بيوت وعندهم بيرك سباحة وعندهم مي واصل البيوت وعندهم كهرباء عندهم تلفونات عندهم فاكسات. إحنا مجلس فش فيه فاكس ولا تلفون ولا تلفون أرضي حتى. عيش وسبنا عيش للإسرائيلي لأن هاي أرضنا وإحنا ساكنين هون. زي ما هو عايش في سلام لازم أنا كمان عايش في سلام. أجوا الجيش من صاحب البيت قلت له هاي مخزن ما هي سكنة ولا بقول لا هاي سكنة. فات الجندي يعني فتش البيت فات بكي أختي وولدتها وكانت عندها مرت أخوي كعدات بدفين في ملفوف مثلا بدها تطبخ تسوي غدا. لا بقول شو يا سلام هذا في تلفزيون في غاز في مرأة قاعدة بتطبخ في فراش هاي منه مخزن. أفطر إنه جوز أختي يرد يبيع الباز الكونتينر تبعه ويرد ينقل على بيت دجل. أنا اسمي لينا جودة حامد. أخوتي كلهم في بيت دجل طبعاً. أخوتي 7 متجوزين 6 كلهم ساكنين بيت دجل. إحنا موجودين طبعاً بالفروش بدهم يضطروا يطلعوا على بيت دجل يسكنوا وطبعاً يوم يوم يصير ينزل على مزرعته ويروح على شغله. لو إنه في مسكن هنا بيسمحوا للبناء طبعاً الإبن ما بيقدر يتهجر. أما يوم كانت أختي موجودة لو طلعت من الصبح للمغرب ألقى في بديل إنه يساعد في البيت مثلاً تطبخ تجلي تغسل مثلاً تشطف الدار أي إشي تشتغله كانت هي بدالي. يعني وهذا الإشي برضو على كل النساء وكل الإمايات مثلا اللي بتركها ابنها أو بنتها. إمي أنا مثلا هالساعة زيها تعب وإرهاق عليها مثلا عندها مزرعة عندها غنم بيت أولاد فبتضطر تتحمل مسؤولية كلها. كلها إسرائيل بتعمل على تشتيت للعيلة بدها تبعد الابن عن أمه. يعني أحسن هسا بيت دجل إذا بروح عليها يومين أو ثلاثة بزهك. أما هنا منطقتنا القرية اللي تربيت فيها وعشت فيها يعني من يوم ما ولدت وأنا فيها عايشة طبعا راحة نفسية. يعني الواحد بلف وين لبلاده برجع بقول يا الله محسن ريحة بلادي اللي عشت فيها وتربيت فيها. والله أنا من وأنا عمري 20 سنة بزرع مزارع ولسه عمري 55 سنة. أنا مجاور للمزارع الإسرائيلي بيني وبينه التلم معاه هو بحكي معي عربي وأنا بحكي معه بالعبري. يعني في بيننا لغة مشتركة يعني هو بحكي بلغتي وأنا بحكي بلغته كناس يهود وعرب ما فيش عندنا أي مشكلة. كحكومة إحنا هو مسموح له يعيش كيف ما بده عنده مية وعنده كل الإمكانيات. مش مسموح لي أنا أني أعمل ولا أي تأهيل حتى إعادة تأهيل للمضخة الموجودة بالبير مش موجودة مش مسموح لي. يعني يوسف مساعيد مزارع من الجفتلك منطقة طب العجاج وعضو مجلس محلي. طبعاً إحنا كان عندنا مساحة أرض مغطاة تقريباً يعني أنا كشخص حوالي 150 درهم لسه يعني بزرعش منها 20 درهم من قلة المي. طبعاً موجود المياه الجوفية موجودة. المشكلة إصدار تراخيص لحظر الآبار. عندي 5 طلاب بالجامعة طب مرات بنضطر إن نأجل على أساس إن نسد الحاجة يعني دفع الأقساط والأشياء والمواصلات المفروض إنها تروح للجامعة للطاقة. الناس اللي مزارعين بدهم يتركوا هالمجال. يعني عدم وجود المي وعدم وجود سبل العيش الكريم حالة دون ذلك. يعني الهدف معروف إنه يضيق على الناس على أساس إنه ما يقدروش يجدوا سبل العيش إنه يعيشوا وكملوا وحياتهم الموجودة على النمط اللي هم موجودين فيه. حالة إن الأرض كانت خالية بده يجي مين يشغلها بده يجي طبعا مين الموجود جاري اللي هو الإسرائيلي